אז איך להתגבר על הפחד ולהפוך לאישה שאת יכולה להיות? זה אפשרי? ואני אסביר היום איך עושים את זה. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג ולזוגיות, עוזר אנשים לחזור לציר הכוח. אם אהבתם את הסרטונים שלי, תעשו לייק, תשתפו ותעשו מנוי ביוטיוב כדי לקבל סרטון כל יום. עכשיו אפילו שניים כל יום. כן, אנחנו בדרך כלל יודעים מה צריך לעשות. את יודעת שלא צריך לסמס לו. נשים אומרות לי, אבל מה לכתוב לו, מה לכתוב לו? כשאתה מתחיל מה לכתוב לו, מה לכתוב לו, שואל את כולם. זה בגלל שאתה לא מחובר, או את לא מחוברת לאינטואיציה שלך, כי את רוצה להשיג, את מפחדת לאבד, כי הפחד מנהל אותנו, וכשהפחד לא מנהל אותנו, אנחנו יודעים למה לעשות. הבעיה היא שאנחנו לא עושים את זה. אז מה העבודה שאני עושה עם נשים? אנחנו לוקחים את הפחדים שלנו ומפרקים אותם לחתיכות קטנטנות, ואת החתיכות הקטנטנות האלה כן אפשר לעשות. אז קודם כל צריך ללמוד איך לפרק אותם, ואז שיש חתיכה קטנטנה כמו שהיא, אני עכשיו לא אסתכל אם הוא נמצא בוואטסאפ או לא, אני לא אסתכל ואני אעמוד בפחד הזה, אבל מה אם יקרה ואם אני לא אסמס לו והוא יעלה? משהו קטן. וכל פעם שאני עושה משהו קטן, אני לא מפסיקה לפחד, אבל אני מגלה שאני הרבה יותר אמיצה ממה שחשבתי. שאני הרבה הרבה יותר אמיצה. ונהיה לי חיוות חדש במוח. כן, אני מגלה אצלי גנים שלא ידעתי שיש. ופתאום אני מתחילה להשתנות עכשיו. הקצב של זה הוא מאוד מאוד מהיר. כי מקטן לקטן ולקטן ולקטן ולקטן. ובסוף אני מסוגלת לעשות דברים שלא חשבתי שאני יכולה. פתאום אני עוזבת בעל וילדים, פותחת עסק, פותחת חשבון בנק, קונה רכב, עושה הכל, ופתאום אני אישה עצמאית שעושה מה שאני רוצה ויש לי מערכת יחסים חדשה ומופלאה. איך זה קרה? או המערכת יחסים עם אותו אחד שאני נמצאת משתנה 180 מעלות. איך זה קורה? בצעדים קטנטנים. כלומר, מה שאנחנו לומדים זה להתמודד מול הפחדים שלנו, עזבות האחר, נרקיסיסט, גז לייטינג, זה לא הבעיה שלנו. מול הבעיה שלנו הם הפחדים שלנו שמנהלים אותנו. אנחנו יודעות מה צריך לעשות בכל רגע, אנחנו יודעות, אבל הפחד מנהל אותנו. אנחנו רוצים ללמוד, להסתכל טוב לפחדים שלנו, פחד הנטישה שלנו, הפחד להיות לבד, הפחד מאי שקט פנימי, הפחדים הגדולים שלנו, שמופיעים בסימוס, בלחץ לאבד אותו, ואני חייבת אותו, שם הם מופיעים, שם אני משפילת עצמי, מקטינת עצמי, מאבדת עצמי, כי הפחדים מנהלים אותי, לא שאני לא יודעת מה צריך לעשות, כולם יודעות, גם אם האינטואיציה חלשה, היא משמיעה את הקול שלה. אבל אנחנו לא מקשיבים לה. למה? הפחדים. אז לאט לאט שאנחנו עושות הפעולות הקטנות האלה, שאני מלמד איך לפרק את זה לפעולות קטנטנות, אנחנו מתחילות לגלות שאנחנו אמיצות. ואז אנחנו יכולות להסתכל למקומות יותר מפחידים, כמו פחד הנטישה העמוק שלי. לא לילדות ללכת אחורה, עכשיו ברגע זה, הפחד שלי מהבדידות. בוא רגע נחבק אותה, בוא נהיה איתה רגע, בוא נהיה שנייה, בוא נתיידד איתה. ברגע שאני מסתכלת אחורה לתוך המפלצות, מסע הגיבורה, לתוך השאול, לתוך התהום שיש לי בפנים, ואני לאט לאט מתחילה להתיידד עם המקומות האלה, מכירה אותם, עדיין מפחדת, אבל באומץ מסתכלת לשם, פתאום יש לי איזה שחרור, פתאום אני נהיית אישה אחרת, אישה שלא מפחדת לאבד אותו, ולכן אני יודעת מה להגיד לו, אישה שלא מפחדת להישאר לבד, ולכן לא אכפת לי לבטא את הפגישה. אישה שמנהל אותה משהו אחר, האינטואיציה שלה, ולא הפחדים שלה, ובסוף אני יכולה באמת להסתכל על הפחדים המאוד עמוקים, ולהיות רגע כאן, ברגע הזה, והכל בסדר. שתות את כוס התה שלי והכל בסדר, כן, בדידות, זה רק סיפורים שאני מספרת לעצמי. אני מכירה את הכאבים האלה, אני יכולה להכיר את הכאבים הנפשיים האלה, ולהיות איתם, להתיידד איתם, להיות איתם. אז קל לי לסמס, וקל לי להיות איתו, וקל לי להיות אותה אישה, שהיא בציר הכוח רוב הזמן, וגברים רוטפים אחר. אז אם אתם רוצות לעשות את העבודה הזאת איתי, אתם מוזמנות, צור איתי קשר, ונצא איזה סדרה של פגישות, שבה נשנה, נתחיל את השינוי הזה. השינוי הוא מתחיל קצת, והוא רץ מהר מאוד. מהר מאוד. את נהיית משהו אחר לגמרי. כלומר, מה זה משהו אחר? האישה שאת יכולה להיות, זו את. את הגדולה מהחיים. אם אהבתם, אתם מוזמנות לעשות לייק, כמו שאמרתי, לשתף. אתם מוזמנות גם לקורסי שלוקח לציר הכוח. וכמובן, להיות בקבוצה שלי, מה לענות לו 24/7, שבדיוק שם אנחנו עושים את העבודה הזאת. שיהיה לכם יום מקסים.